או בבסרה דף קוף מם ג' דאיתמה קני כחמור לא קנה. אדם שאומר לחבר שלו תקנה כמו החמור, כמו שהחמור לא קנה גם הוא לא קנה. אבל אם הוא אמר לו את וחמור, תקנה אתה עם החמור ביחד. רב נחמן אמר קנה מחצה. בעצם הוא אומר לו מישהי, כל אחד יקנה חצי. החמור לא קונה, אבל הוא כן קונה. הרב אמנון אמר, לא אמר כלום, כי כיוון שהוא שיתף אותם בקניין אחד, הוא התכוון לומר, לא יקנה זה ולא זה. אז כמו שהחמור לא קנה, גם הוא לא קנה. הרב שישס אמר, קנה הכל. הרב שישס אומר שבעצם הוא, הרי אדם יודע שחמור לא קונה, אז מה הוא מתכוון לומר? מי מכם שיכול לקנות, יקנה הכל. אז לכן קנה הכל. אמר הרב שישס, מינו אמינו לומר, המקור שלי דתניה. רבי יוסי אומר, אין לך מר בקישוט אלא פנימי שבו. קישוט זה כתוב במפרשים של פרשת בעל לא ישרו. את הקישויים, את האבטיחים, שזה המלפפון של ימינו. אין לך מר בקישוט אלא פנימי שבו. לפיכך כשהוא תורם, מוסיף על החיצון שבו ותורם. למשל, יש לו 50 קישויים, הוא רוצה לתרום אחד מהם לתרומה כעין בינונית, לא ייקח אחד וזהו. מכיוון שיכול להיות שהפנימי שלו מר, ולא תורמים מן המר על המתוקים. לכן שיקח יותר תוספת. שואל רב ששס, מה יד וחמור הוא? כיוון שאי אפשר לתרום ולא חל תרומה על המר, אז בעצם גם על המתוק לא יחול שם תרומו. רואים מכאן שכן חל. עונה הגמרא, שעניית דמדאורייתא תרומה מעל יתאי. חל שם תרומה גם על החלק המר. דאמר רבי לא, מניין לתורם מן הרע על היפה. שבדיעבד כשהוא תרם תרומתו תרומה, שנאמר ולא תיסו עליו חטא, לא יהיה לכם חטא בהרימכם את חלבו ממנו. אם תרימו את חלבו, את החלק המשובח, לא יהיה לכם חטא. שואל רבי לא, רגע, ואם אינו קדוש, אם אתה אומר שכשהוא נתן את החלק הגרוע, זה בכלל לא חל, אז נשיאות חטא למה? איזה אבון יש לו? למדנו מכאן שזה באמת חל, מכאן לתורם מן הרע על היפה שתרומתו או תרומה. אמר לו רב מותחה לרב אשי, מטיב רב איביה תיובדה. רב איביה הקשה קושיה. והוא מביא משנה בקידושין. לפני שנקרא את המשנה בקידושין, נקדים שתי הלכות. הלכה אחת, שאדם שבא לשתי אחיות, הוא אומר להם, אחת מכם מקודשת לי, אין פה שום קידושין. למה? כיוון שזה נקרא קידושין שאין מסורין לביה. הדין השני, אדם שיגזול מאישה מטבע, גזול ממנה את זה, ויגיד לה אחר כך, הרי את מקודשת לי בזה. היא לא מקודשת. למה לא? אף על פי שבעצם היא שתקה, וכאילו היא מחלה, אני לא אומר את זה. אי אפשר לקדש בגזל. אז כתוב ככה, מעשה בחמש נשים, ובהן שתי אחיות, וליקט אחד כלכלה של תאנים, ושלהן הייתה, זה היה מהעץ שלהן. אז מה תגיד, זה גזל? לא. וששביעית הייתה, זה היה הפקר. ואמר, הרי כולכן מקודשות לי בחלקלה זו. וקיבלה אחת מהן על ידי כולם. אחת יצאה בשם כל החמש נשים, וקיבלה את התאנים. אמרו חכמים, אין אחיות מקודשות. משמע ששלושת האחרות כן מקודשות. אחיות עודן מקודשות, הון נוכריות מקודשות. למה? עמי ועמי, את וחמורי. הוא בעצם מקדש אותם ביחד עם שתי נשים שלא יכולות להתקדש. זה כמו את וחמור. רואים שאת וחמור קונה. עוד חידוש שרואים כאן, שהרשב"א מדגיש, שאישה שקיבלה קידושים בשבילה ובשביל חברתה, אף על פי שהיא נעשית בזה צרה לחברתה, זה נקרא שזה חל הקידושים. אישה נעשית שליח לחברתה, אף על פי שהיא נעשית צרה על ידי זה. בכל אופן, לענייננו, הקשה רבי איביה. הרי זה את וחמור, או אם שאת וחמור קנה. אז אמר לי, אז אמר אבשי, היינו דחזור רב הונה בר איביה בחלמה. עכשיו אני מבין למה ראיתי בדיוק היום בחלום את רב הונה בר איביה. למה? בגלל הקושיה שרב איביה הקשה. אבל אומר אבשי, דמוטיב. למה? בגלל דמוטיב רב איביה תיובטה. אומר אבשי, זה לא קשה. למה זה לא קשה? לאו מעוקים לה, שהוא אמר מפורש שראויה מכם לביה, תתקדש לי. אז בעצם הוא לא אמר פה את וחמור, בעצם הוא אמר רק שלושת אנשים תתקדשנה. לא כל החמישה. לכן זה לא את וחמור. ההודה אמר לה לדיביסו, אדם שחר, אדם אחד, דרך אגב, הרשב"ם כאן פוסק הלכה ואומר,
קיימלן כרב נחמן, דעת וחמור קנה מחצה, והמזכל הוא בעל כשתלד, קנה כמו רב נחמן, בשתי הלכות האלה, בשתי הדפים האלה, כרב נחמן. ההוא דאמר לה לדוויסו, נכסי לך ולבנייך. אמר רב יוסף, קנתה מחצה. הוא לא התכוון לומר שהיא לוקחת חלק אחד כמו כל הבנים, אלא כמה שהוא אמר אותה בנפרד, אז היא חצי והבנים חצי. ואמר רב יוסף בנו אמינו לו דתניה, רבי אומר, והייתה לארון ולבניו, אנחנו מדברים שם על לחם הפנים, שכל שבוע מחלקים 10 לחמים, יש הרי 12 לחמים, 2 לחמים הולכים למשמר החדש, 10 לחמים מחלקים למשמר היוצא, אז נותנים את זה לארון ולבניו, מחצה לארון, מחצה לבניו, 5 לחמים לארון ו5 לבניו. או מעלי הבית, משלם האטם אהרון בר חלוקהו. אז לאחר פירט ברח המון ולמשקל פלגה. למה אתה צריך להגיד? תגיד לכהנים, ונדע שאהרון יש לו חלק. אז כמה שהתורה הדגישה את אהרון במיוחד, אז סימן שהוא חצי. אבל אישה לא בת ירושי. אז אם הוא לא היה אומר כלום, היא לא הייתה לוקחת בכלל. אז אולי הוא הזכיר אותה בכלל כדי שהיא תקבל חלק. דיה שתיטול כאחד מן הבנים. כך סובר הבית. אומרת אמרה איני ואהוב דהה ובן הדוה ואג בשמואל פלגה. וגם בטבריה היה כזה סיפור ואג ברבי יוחנן פלגה. ותו כי יתר רבי צהר בר יוסף אמר, ההוא דמי כלילה, דמי מס של הכתר, שהטילו דשדו דבי מלכה, הטילו בית המלך האבולה והאיסטרוגה. אבולה זה עשירים, כשאנחנו יודעים מפרוסבול, פרוסבולה ובוטה. איסטרוגה זה השרים, הנציבים, הם פחות עשירים. מאשר העשירים, יש להם פחות כסף. אז כיוון שהמלך שלח שישלמו את זה אבולה והאיסטרוגה, אז אמר רבי, נתבו אבולה פלגה ואיסטרוגה פלגה. אז גם כן רואים שעושים את זה חצי חצי. אומרת אמרה, זה לא דומה, אי אפשר להביא משם ראיה. אוכי אשתו אתה מיקורא כי אבוקת ואבולה אבוקת. סתם מס שמגיע, מגיע רק על העשירים. השרים לא משלמים. אלא מה? הם רק מסייעים לעשירים. ואיסטרוג יהבו מסייע בעדיו. ויודע מלכה דאבו כה מסייע. אז למה עכשיו המלך הדגיש במכתב שלו שזה מוטל גם כן על השרים? אשתו מיידקו כסווה אבולה ואיסטרוגה. אז שם אני אומר, המלך בא לחדש למימרד, הנה פלגה והנה פלגה. אז אי אפשר ללמוד משם. מוסיף רב זעירה, בן אדם שאומר, הרי עליי מנחה 100 עיסרון. אז העיקרון הוא, שאנחנו דורשים שמנחה יכולה להיות מקסימום 60 עיסרון. למה? כי ב-60 עיסרון אז זה נבלל טוב. השמן נבלל בעיסה, בקמח. אף על פי שבפועל לא צריך לבלול, אבל כל הראוי לבילה, אין בילה מעכבת בו. אבל 61 זה כבר לא נבלל טוב, אז צריך להפריד את זה לשתי מנחות. הוא בא ואמר, 100 עיסרון, להביא בשני כלים. אז מביא 60 בכלי אחד, שזה המקסימום שאפשר, ו-40 בכלי אחד. ואם יעשה, ואם מביא 50 בכלי אחד ו-50 בכלי אחד, בדיעבד יצא. מה אתה מדייק? אם מביא, אין לך תחילה לא. ויעשה כדעת תוך כל כי גם נפלגה ופלגה הוא. כל פעם שבן אדם אומר נוסח כזה של שני כלים, אז הכוונה שלו לפצל את זה שווה שווה, כמו מחצו לארון ומחצו לבונו. אז גם פה אפילו לך תחילה נעמד תביא 50-50. למה לך תחילה 60-40? עונה גמרא זה לא דומה. אך ישתה אתה מנסה עד לדעי גברי מיקור אלו קורבן גדול כמו מחווה. הוא רוצה להביא את המקסימום, את הקורבן הכי גדול שאפשר. והאלה כמה בשני כלים, דיאדדו לא אפשר לעשויה בכלי אחד. אז לכן מה אני אומר? כמה זה אפשר לעשויה? מי סינה? אומרת המראה, ואיל חסק אבו סיידר רבי יוסף בשדה, עניין ומחצה. זה 3 סוגיות כאן במסכת בבא בתרא. שדה, זה בתחילת המסכת, בדף י' ב', שם כתוב, לגבי חלוקה, למשל, המקרה שם הראשון, אח אחד, שיש לו חלק, הוא קנה קרקע על יד השדה של האבא שלהם, ואחר כך האבא נפטר, אז האח אומר, תנו לי את חלקי על יד השדה שלי, אז כתוב שם, שרבי אומר, כגון זה כופין למידה סדום,
רבי יוסף לא מסכים. רבי יוסף אומר, אומרים לו, מעלין אלי אלויה כי נכסה לבי במריון, אולי החלק הזה שסמוך לשדה שלך זה יותר טוב, למה שנוותר עליו? ואז הלכה כמו רבי יוסף בכל השלוש מקרים שם. זה נקרא סוד. עניין, זה גם כן כאן בבסר, בפרק הקודם, בפרק ישנו החלין, שכל זמן שעדיין עסוקים באותו עניין, אפשר לבטל ולהתחרט מהקניין. ומחצו, זה מה שאמרנו כאן, מחצו לארוין, מחצו לבונו. ההוא דשדר פיסקי דשירו אלי בייסה. הוא שלח לבית שלו חתיכות בד של משי, שירו. השבב אומר, חתיכות מעיל. אומר הבמי, הראויים לבנים לבנים. בד שמתאים לבגד של בנים, הולך לבנים. ראויים לבנות לבנות. ולא אמרן אלא דלית להיקלת. אבל אית להיקלת, לקלת שודה. אם יש לו קלות, הוא שלח את זה לקלותיו ולא לבנותיו. למה? כיוון שהבנות נשואות, אז הוא לא דואג להם שהבעלים שלהם ידאגו להם. אומרת המרבי, בנת לא נסיבה. אם הם עוד לא התחתנו, אז הוא צריך לדאוג להם. אז לא שווק בנטו משלדו לקלטל, זה לא רגיל. הפוך, הוא שולח לבנות שלו. ההודה אמר לו, נכסי לבניי. בניי זה לשון רבים. ומה יש לו? הבלי ברו וברתה. יש לו רק בן ובת. אנחנו לא יודעים. מי קראו אין של ברו בניי? האם אדם רגיל לקרוא לבן יחיד שלו בניי, וממילא הוא התכוון לתת לבן? או שאין אדם, עודים לא קראו אין של ברו בניי. אז למה הוא אמר בניי? ולמושך לברת במתונק אוסו, הוא התכוון לתת גם לבן וגם לבת. היינו לתת לבת מתנה. אומר הבא יתו שמעו, בני דן חושים. אתה רואה שכתוב שיש לו בן אחד, והוא נקרא לשון רבים, בני. אמר לו רוב את דין מקדתנו דבר חסקי, שהיו מרובים כחושים של קנה על שם העתיד, שהם היו עתידים להתרבות מאוד. אלא אמר רוב הראיה אחרת, ובני פלו אליו. רבי יוסף אמר, ובני איתן עזריה. ההודה אמר לו, נכסו לבניי. הווה לי ברו. אז נשאלת השאלה, קורו אין של בר ברו ברו, או לא? רב חביבי אמר, קורו אין של בר ברו ברו. אז אם כן, הוא התכוון לתת גם לנכד. מר ברבשי אמר, לא קורו אין של בר ברו ברו. אז הוא התכוון לתת רק לבנו. תעניקה וסיידה מר ברבשי, המודר הנאה מבנים, מותר בבני בנים, כי אדם לא קורא לבני בנים בנים. הרשב"א מדגיש, שלעניין פריה ורבייה, חשיבי כבנים, הנכדים נחשבים כמו בנים. אדם שיש לו בן אחד ועוד נכדים, או נכד ונכדה, כי הם פרו ורבו, כיוון שבני בנים הרי הם כבנים. עד כאן דף קוף ממגימל.